תודה רבה, אני אשתדל גם לקצר ולדבר מהר, אבל לפני שאני אתחיל לדבר, אני רוצה קודם כל להגיד תודה רבה לאורחים המכובדים שהגיעו מהצפון ומי מהדרום, ראשי הרשויות ונציגי הארגונים, וגם לך, חבר הכנסת ביטון, יושב ראש הוועדה, ולחברים שוסטר וקריב. אני חושב שיש כאן לפני הכל איזושהי אמירה גם לציבור, שבסופו של דבר הנושא כמו החטופים והחטופות שכולנו פועלים להשבתם ואת הנרצחים לקבר ישראל חזרה ופועלים כל אחד במסגרת שהוא נמצא בה, וגם כמו הנושא כאן של הצפון, גם כתושב הצפון וגם הדרום, אין כאן אירועים פוליטיים, יש כאן שילוב ושיתוף פעולה בין קואליציה ואופוזיציה למען אותם אזרחים, אלו שגרים בפריפריה, ביישובים הצמודים והסמוכים לגבולות מדינת ישראל, ומהווים כחומה בצורה אל מול אויבינו. ומכאן למשימות שלנו, שחלקנו פועלים בזה, ממש אני מדבר על חלקנו כאן, אבל אלה גם נושאים שמעסיקים לא מעט חברי כנסת, בנושא של חיזוק הפריפריה, חיזוק התעסוקה, התעשייה, החקלאות, ובכך אנחנו בעצם מקרינים לחוסנה של מדינת ישראל. וכשאמרתי, המשימות שלנו זה באמת להמשיך וללחוץ להתחלת הפעלתו של הפרויקטור הצפוני שמונה, ולאחל לו באמת הצלחה, שיבצע את המשימה הלא פשוטה שהוא קיבל או לקח על עצמו בצורה מקצועית ועניינית, ממש כפי שאנחנו וגם חבר הכנסת שוסטר בבקרה שלו על העשייה של מנהלת תקומה בדרום, לשכפל את זה. חבר הכנסת ביטון ואני החתמנו פה מעל, אני חושב כמעט את כל הכנסת, מעל 50 חברי כנסת, להקמת המנהלת שתתכלל את אירועי הצפון לפני שאנחנו, כפי שציינת שוסטר, לפני שזה קורה עכשיו, להיות לא חכמים בדיעבד אלא לפני האירוע הגדול שלתפיסת עולמי חייב להתרחש, אנחנו חייבים לצאת שם למערכה שבסופה ארגוני הטרור שם במדינת לבנון יוכרעו ויושמדו, ובכך להחזור ולשקם ולהפריח את חבל הארץ היפה הזה. ולמשימה שלנו להמשיך לדחוף להפעלת הפרויקטור, להפעלת המנהלת, להסיר את החסמים והבירוקרטיה מהדרישות של הרשויות לדרישות של בעלי עסקים אל רשות המיסים למתווה הפיצויים, ובאמת שאותם גיבורים וגיבורות שגרים, כפי שאמרתי, ביישובים צמודי וסמוכי הגדר יקבלו את המענים הראויים במדינת ישראל. תודה רבה. תודה חבר הכנסת קרויזר. ואתמול פגשתי קיבוצניקית שמאלנית והיא אמרה לי, אני אוהבת את קרויזר כי הוא עובד והוא עוזר לנו. אז שתדע את זה, אני לא יודע אם זה טוב לך, אבל יש אחת שמעריכה לך. שאשתי לא תשמע, מיכאל. לא, אשתך היא הדבר הכי טוב בבית שלך. היא גם קיבוצניקית שמאלנית. לא, היא לא בדיוק, אבל היא החלק הכי טוב אצלך במשפחה. אז באמת... בתור נציגת הקיבוצניקיות השמאלניות פה בחדר. כן, יש... לא הייתי אני. יש עוד כמה. אבל חבר הכנסת גלעד קריב, בבקשה.